אנחנו טעמים רולאפ. יאללה, בואו ניתן. חברה שלי טועמת, קחי. אומייגד, אדום. אדום. בואו ניתן באותה זמן כולנו. רגע. חנים? שלוש. בואו ניתן. רגע, יאללה היה לי שתיים. אוכלים את זה? אוקיי. יאללה, טוב, בסדר. וואו. אתם חייבים לקנות את זה, וואו. זה אחד הטעימים. אני אטעים את הצהוב, תסתכלו. הצהוב הוא מישהו רוצה לטעום את העבודה? טעים. הירוק. וואו. זה טעים, חבל על הזמן. טעים. יש לי כמעט אותו טעם. רגע, יש לזה נייר. שלא תאכלי את זה. וואו. אני ממליצה לכם לקנות את זה, וואו. זה אחד הטעימים. וואו. טוב, זה היה הסיפור שלנו היום. ביי. רגע. אתם תקראו משהו? ביי.